סשה. סשה עובר שם, מוצא את מור בתוך הרחבה, מור עם הרוחה, ואיזה ביטור, האם נראה את טמבי כובש? איזה הצילה של מלול המשקוף! מקבל בחזרה, יש את בן שימול, ויש גם את רומן אברהם באגף ימין, ארבעה שחקנים כאן בכחול הכדור, נכנס דימה קונאטה, שם את הרגל! אבל הדר אסואל שם את הגוף, רומן אברהם הוא זה שיקח את הכדור, אולי יעלה את הפול על איתרון, אברהם בועט מעל השער. עוד כדור נהדר למור, מור נותן את הרוחב, ועל חרמש נמצא שם, קונאטה, ברק. מעיף את הכדור קדימה, בן שימול, איזה התקפה מתפרצת, אולי את הראשון של הפעולה, וסכם ברשת! זיק, בן שימול, התקפת מעבר, אין תנית, ובסופו של דבר, אחרי התקפה, ועוד אחת, ועוד אחת, כובש את שערו, הראשון העונה, שחקן שמושל ממכבי חיפה, שער יפהפה של בן שימול, מקבל את הכדור, מול יעקו, שם את הכדור ברשת. בן שימול, יש לו כבר שער היום, נותן את זה לחרמש. חרמש, איבט עם זום, עדיף למסור לאברן. רומן אברן, כן איבט! זה היה קרוב לכיוון של אריק יעקו. עם רגל שמאל. מסתכל כדור לרחבה. שם ניסיון להתקפה מתפרצת, בן שימול לא מספיק טוב, אזרואל, אזרואל מתקרב, מכניס את הכדור, זה הזדמנות של אום אל פחם להשמות, זה בעמוד ונכנס! איזה שער עצמי, מבאס לקחילה, ניסה לשמור, הכדור בעמוד פוגע בו ונכנס, אום אל פחם משווה לאחת אחת, ויוני קלאס מסיים את ההתמודדות, אחת אחת, תיקו נוסף של שתי הקבוצות.